זה בנימין זאב הרצל. הוא הביא את הרעיון של היהודים תהיה מדינה. הוא מה שנקרא חוזה ארץ ישראל, אוקיי? בעצם מי שחזה את הרעיון הזה שצריכה להיות ארץ ישראל, הוא עבד מאוד מאוד קשה ואסף יהודים מכל העולם כדי לשכנע אותם ברעיון הזה, ואז הוא נפטר, ואז הגיע, איפה הוא? דוד, הוא מת, נכון, נפל. ואז הגיע דוד בן גוריון. דוד בן גוריון לקח את הרעיון הזה והוציא אותו לפועל. הוא מה שנקרא, אצלנו בהייטק קוראים לזה דואר, הוא מבצע. הוא בעצם הלך והשיג אישור מכל מיני מדינות שיסכימו שיהיה לנו מדינה פה בארץ. ואז האום, שזה מי שאחראי על זה, הכריז שיש מדינה חצי לנו חצי לערבים. אבל הערבים לא קיבלו את זה. ואז הוא אמר לא מעניין אותי, הוא בכל זאת הכריז על המדינה, ונלחמנו עם הערבים וככה לקחנו לעצמנו את השטח. אבל הוא מת כי מישהו ירה בו ברובה. לא, זה לא בן גוריון ירה ברובה, תכף תראי מי ירה ברובה. ואז בן גוריון, הוא האיש הכי... לא, הוא לא ירו בו, ירו ביצחק רבין, תכף נדבר עליו. יגאל עמיר, נכון. והוא היה איש מאוד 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 חזק ונחוש, והוא בנה את המדינה בשנים הראשונות, הוא היה ראש ממשלה, ואז הוא התעייף ונהיה זקן ופרש, ואחר כך הוא גם מת, אוקיי? ואז מי שבא אחריו, אל תפסו אותי את זה מהראש, מי שבא אחריו זה לוי אשכול. לוי אשכול, שבן גוריון פרש, הוא נהיה ראש ממשלה. אם אני זוכר נכון, זה היה בשנת 63, הוא נהיה ראש ממשלה, הוא היה ראש ממשלה 6 שנים, והוא ניצח את המלחמה הכי חשובה בתולדות מדינת ישראל, חוץ ממלחמת העצמאות. מלחמת 6 הימים. במלחמת 6 הימים מדינת ישראל גדלה. לקחנו את רמת הגולן וכבשנו את ירושלים, וכבשנו את סיני וכבשנו הרבה דברים. מי שהיה ראש הממשלה במלחמה הזאת זה לוי אשכול. ואז גם הוא פרש ומת. ואז הגיע אחריו גולדה מאיר. גולדה מאיר הייתה האישה הראשונה. גולדה מאיר זה לא מי שכותבת ספרים? לא, זה לאה גולדברג. דומה. גולדה מאיר הייתה ראשת ממשלה. סך הכל היא הייתה, עצם זה שהיא הייתה אישה, ראש ממשלה זה מצוין, אבל היא ספציפית היה סביבה גם רמטכ"ל וגם שר ביטחון, לא כאלה משהו. ואז משה דיין. ואז היא יצאה למלחמה, הנה משה דיין, זה משה דיין. הוא היה אמיץ מאוד, אבל הוא עשה די הרבה טעויות בתור שר ביטחון, והוא היה שר הביטחון שלה. ואז הם שניהם לא שמו לב שהערבים רוצים לנקום בנו על מלחמת 6 הימים, והפתיעו אותנו הערבים, ויצאו למלחמת יום כיפור. ומלחמת יום כיפור הייתה פחות טובה, כי הערבים באו בהפתעה ביום כיפור, בזמן שאנחנו כולם צמים ומתפללים, וניסו לכבוש לנו שטחים. ובשבוע שבועיים הראשונים לא הבנו מה קרה, לא הבנו, עד שהתעשתנו, והיה גיבורים כמו אריק שרון, שהוא היה אז אלוף. היא מתה כבר? היא מתה, כן. גם הוא מת. ואז היו גיבורים כמו אריק שרון, שנלחמו ונלחמו, והיה קהלני, והיה כל מיני אנשים מאוד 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 גיבורים. אריק שרון הלך למצרים, עבר את כל סיני עם הלוחמים באוגדה שלו, ואיים על המצרים. ואז ככה הצלחנו לגרש אותם ולשמור על מדינת ישראל. זה היה במלחמת יום כיפור. נכון. ואז... הוא היה שמאלני? לא, מה פתאום. הוא היה ימני והוא היה ימני. כולם פה כמעט היו ימנים. גם בן גוריון היה סוג של ימני. ואז הגיע רבין, שהוא היה בהתחלה רמטכ"ל, ולאט לאט הוא נהיה ראש ממשלה. הוא היה ראש ממשלה, כן, הוא היה ראש ממשלה. שנייה, הוא היה ראש ממשלה ואז פרש, ואז הוא חזר עוד פעם, בשנת 92. וב-92 הוא נהיה ראש ממשלה, והוא מאוד מאוד רצה שיהיה שלום. אז הוא הלך לערבים, לפלסטינאים, ואמר להם, בואו, אנחנו ניתן לכם את עזה, ואנחנו ניתן לכם את יהודה ושומרון, ובואו תעשו איתנו שלום. והימנים ממש לא הסכימו, כל אלה שהם נגד שלום, לא הסכימו, כולל נתניהו שעכשיו ראש הממשלה, הוא לא הסכים, נכון, והם הציתו והציסו, כמו שעושים עכשיו, מתסיסים ומסיתים, ואמרו שהוא חרא והוא גרוע והוא זה, ואמרו שצריך להרוג אותו, ואז מישהו אחד שמע את זה, והיה חסר אחריות, וחיכה לו פה בתל אביב, בכיכר, שאז קראו לה כיכר, לא קראו לה כיכר רבין, קראו לה כיכר מלכי ישראל, ואז הוא ירה בו, והרג אותו, ובגלל זה קוראים לזה כיכר רבין היום, כי הוא נרצח שם. ויגאל עמיר יושב בכלא, הוא צריך לשבת בכלא כל החיים, ורבין לצערי נהרג, והשלום בינתיים נהרג איתו, אני מקווה שהוא יחזור. העורך דין של יגאל עמיר בערוץ 14, לא? נכון, העורך דין של יגאל עמיר עכשיו מופיע בערוץ 14, וחלק מהשרים בממשלה אוהבים את יגאל עמיר, העולם קצת הסתובב. עוד מישהו שאנחנו צריכים להכיר. אבל מי שירה בו הלך לכלא? כן, בטח, הוא יושב בכלא. לא, הוא לא ישתחרר, אני מקווה שגם לא ישתחרר לעולם. זה חיים ויצמן, הוא היה הנשיא הראשון של מדינת ישראל, איש מאוד מאוד חכם, הוא בא במיוחד מחול כדי להיות הנשיא הראשון שלנו. הוא היה, אם אני זוכר נכון, כימאי מאוד מפורסם. כימאי. מה זה מת? פרופסור לכימיה. לא, הוא לא נרצח, הוא מת פשוט. זה שמעון פרס,
הוא היה חבר של רבין, לפעמים היו רבים ולפעמים היו חברים. כשרבין נרצח, שמעון פרס נהיה ראש ממשלה, הוא היה ראש ממשלה תקופה קצרה, ואז הגיע נתניהו, ומאז נתניהו פחות או יותר ברצף נהיה ראש ממשלה, בין לבין אריק שרון היה קצת ראש ממשלה, אבל רוב הזמן זה נתניהו, שנייה. ושמעון פרס היה גם נשיא, ואז הוא גם מת, הוא איש מאוד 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 חשוב. הוא לדוגמה, הסיבה שיש לנו פצצת גרעין. הוא דיבר עם צרפת, ודאג להביא לנו פצצת גרעין, והפצצת גרעין הזו מגנה עלינו. פצצת גרעין זה פצצה ממש חזקה. פצצת אטום בדיוק, ממש חזקה. ואז הוא מת. יפה. וזה בן אדם שחשוב להכיר, קוראים לו מנחם בגין. כן, כולם פה. מנחם בגין המציא את הליכוד. הוא המציא את הליכוד. עוד משנות ה-50. הוא המציא. לא, הוא פושע, הוא לא מטומטם. הייתה תנועת חירות. ואז שנייה. ואז בשנות... הוא לא המציא, הוא הכי רחוק מביבי שיש. אז הוא המציא את תנועת החירות, ובשנות ה-70 היא הפכה להיות הליכוד. רגע, הליכוד זה לא ביבי? הליכוד לצערי הרב נהיה עכשיו ביבי, פעם הוא לא היה ביבי, פעם זה היה מנחם בגין, והיה להם באמת משהו כזה שנקרא ערכים. היה להם דברים שחשובים להם. עכשיו אין, עכשיו זה ביבי המלך, זה הערך היחיד. פעם לבגין היה ערכים. בגין בעצם העלה את הליכוד. ב-77 הוא עשה את מה שנקרא המהפך, והוא היה כמה שנים ראש ממשלה, ואז החליפו אותו יצחק שמיר, ואחר כך החליפו אותו נתניהו, ואז שרון, ואז עוד פעם שמיר, ואז עוד פעם נתניהו, וכל הערכים של הליכוד נהרסו. לדוגמה, בגין מאוד האמין ששופטים צריכים להיות חזקים, וששופט זה דבר טוב. אבל עכשיו ביבי חושב ששופט זה דבר רע, וצריך להחליש. כל הדברים האלה השתנו, נכון מאוד. ובגין, אני בטוח, בגין מת, ואני בטוח שהוא עכשיו מתהפך בקברו ככה, שהוא רואה מה עושים לליכוד שהוא יצא. אז אלה שורה של מנהיגים שהיו ראשי ממשלה, והיו שרי ביטחון, והיו נשיאים, ומנהיגה אחת נכון שהייתה ראשת ממשלה, ואני מקווה שבעוד 50 שנה לא יהיה לנו פה אוסף של פשיסטים, אלא יהיה לנו אוסף של עוד אנשים, נשים וגברים, שיעשו עוד דברים מאוד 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 טובים למדינת ישראל.